אנחנו נעבור עכשיו לאלכס גרינברג, שהוא חוקר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון בנושא איראן. אלכס הוא רב סרן במילואים בחטיבת המחקר של אמ"ן, דובר כמה שפות, פרסית, ערבית, רוסית, צרפתית, עוד ידו בכל. והוא ידבר על האידיאולוגיה של המשטר. בבקשה. ערב טוב, סליחה על העיכוב הטכני, זה שאני מחטיבת המחקר בימינו זה לא מעלה לגורע יותר, אז נדבר על האידיאולוגיה של המשטר האיראני, וצריך קודם כל, אני הייתי רוצה לעבור בחטף על כמה מושגי יסוד בגיאופוליטיקה, מכיוון שבישראל אין עיסוק רציני בגיאופוליטיקה, שכן גיאופוליטיקה זה לא דיבורים על פוליטיקה בשידורי רדיו או טלוויזיה אלא משהו אחר, זה הבנת מושגי יסוד, מכיוון שגיאופוליטיקה זה לא רק גיאוגרפיה וזה לא רק גיאופוליטיקה, אלא זה תרבות, היסטוריה, פסיכולוגיה, צבא, כלכלה, סוציולוגיה, לכל תרבות, כי גם לכל צבא יש תרבות ארגונית מסוימת. תמיד אני נשאל השאלה, אבל למה האיראנים עושים ככה? למה חמאס ככה? התשובה היא כן, יכולים. העיקרון אומר שהעיקרון הצרפתי, אז נוסח על ידי הצרפתים בהתחלה. אפשר להרים את המסך. אתה יותר גבוה. לא, את המיקרו שלפני. עכשיו בסדר? עכשיו בסדר? שנייה, נסביר. שהעיקרון הוא שהמדינות שואפות להגדלת העוצמה. לא שלטון, אלא עוצמה. למה? כי ככה נוהגות המדינות. בוודאי מדינות שהיו אימפריות היסטוריות כמו איראן, סין, רוסיה, צרפת במידה פחותה. ועוד כמה מושגי יסוד הכרחיים, כששוב שואלים האם איראן רציונלית, לא רציונלית, אין דבר כזה רציונלי, יש רציונליזציה ואין דבר כזה היגיון. יש היגיון של פיזיקה, יש היגיון של מתמטיקה, וכל כאשר מדובר בבני אדם, מדובר במשהו סובייקטיבי לחלוטין. ההגדרה היחידה שהיא קבילה פחות או יותר לרציונליות ביחסים בינלאומיים היא של אדוארד לאפק, של הרציונליות, כלומר היא הלימה בין המטרות לאמצעים. אם מישהו קבע מטרה מסוימת, ולמשל להילחם נגד אינפלציה, ובו בזמן הוא מורה על הדפסת כספים, אז זו פעולה אי-רציונלית, אם הוא באמת מתכוון לכך. כל היתר זה כל מיני פירושים. הדבר החשוב ביותר כשמדברים על האידיאולוגיה האיראנית, צריך להבין שמדובר באסלאמיזם או הפונדמנטליזם האסלאמי, שבסופו של דבר מדובר באידיאולוגיה זהה, בין אם זו איראן או חמאס או האחים המוסלמים. נתחיל בזה שקודם כל חובה להבחין בין אסלאם לאסלאמיזם. אסלאמיזם הוא אידיאולוגיה פוליטית מוגדרת. אסלאם יכולים להיות כל מיני דברים, למשל לפני חודשיים הייתי בדובאי ושם אין זכר לג'יהאד, שיעורי דת על סובלנות וכבוד כלפי נשים, זה תלוי באינטרפרטציה. בכלל פונדמנטליזם זו תגובה של דת מונותאיסטית לאתגרי המודרנה. לא מדובר לאו דווקא באסלאם, אלא יכול להיות פונדמנטליזם יהודי או נוצרי, ואני לא מתכוון לאלימות, כי הבעיה היא, למה אני בכלל מדבר על זה, שבשיח התקשורתי משתמשים במילים מסוימות כדי להעליב מישהו או לעלוב בבר פלוגתא אידיאולוגי, הוא משיחי, הוא פשיסט, או בוגד, או פנאט, קנאי, אבל ההגדרות האלה לא אומרות הרבה. התפיסה הפונדמנטליסטית מתבססת על השאיפה להחזיר עטרה ליושנה, להחיות את העבר המפואר. הבעיה רק שהעבר המפואר הזה הוא כפי שמי שחולם עליו מדמיין אותו, זה לא מה שהיה באמת. וכמובן אותם אנשים, אם זה אנשי דת באיראן, שאיראן היא מקרה ייחודי שדווקא שם היו אנשי דת, בשאר הארצות זה לא היו אנשי דת, דווקא חסן אל-בנא לא היה איש דת, סייד קוטוב גם לא היה איש דת, אלא מדובר במונופול על פרשנות הדת, כלומר מדובר בפרשנות סלקטיבית של הדת, לא מדובר בדחייה מוחלטת של ערכי המערב, אלא בקליטה סלקטיבית, והם מחליטים כמובן איך צריך לפרש נכון את המסורת,
למרות שהם מפרשים את המסורת, וכמובן יש פה מונופול בניגוד לכלל האסלאמי המקובל, למשל, אכתלאף אל עולמא רחמה, המחלוקת בין החכמים היא ברכה או רחמים, שזה בניגוד, והעיקר הוא בכל האידיאולוגיות הפונדמנטליסטיות האלה של האסלאם, מדובר בהשפעה מערבית, כלומר מדובר בהשפעות מרקסיסטיות בעיקר, וגם כשעוקבים אחרי הרטוריקה, בין אם חמאס, בין אם איראן או כל יתר התנועות, משתמשים בשיח ובטרמינולוגיה שהיא מערבית. עוד מאפיין מאוד חשוב, פסילת אלמנטים של דת מסורתית. דת מסורתית זה כל מיני אמונות תפלות, או יש את החוויה לקברי צדיקים, מה שקיים בכל דת. אצל, למשל, במשטר האיראני זה לא קיים. כלומר, למשל, כולכם בוודאי ראיתם או שמעתם על הטקס עזדאי, כלומר, האבל תעזיה, האבל על מותו של אימאם חוסיין, שהפרקטיקה השיעית המסורתית היא שמצליפים, אנשים מצליפים בחרבות בעצמם או אחרים, והטקס הזה, הפרקטיקה הזאת בוטלה באיראן מיד לאחר התבססות המשטר האסלאמי. מדוע? מכיוון שזה לא מסתדר עם הקדמה, עם הדברים הרציונליים, וחוץ מזה כאשר טוענים להנהגת האומה אם לקיים טקסים שבהם מקללים את החולפא הראשידון, את ארבעת החליפים ישרי הדרך, ומקללים את עיישה, אשת הנביא, זה לא, קצת לא מסתדר. מאפיין אחרון זה שאידיאולוגיה פוליטית היא הופכת לדת פוליטית, יש גם דתות פוליטיות חילוניות כמו קומוניזם, מדובר בדת פוליטית. מה ההבדל בין סתם אידיאולוגיה לבין דת פוליטית? אני מדבר על מקרים חילוניים ערבים, מדובר באידיאולוגיה שהיא מאוד נוקשה, שהיא שואפת לאוטופיה, כלומר היא שואפת להגשמת האידיאל המושלם והמוחלט כאן ועכשיו, לכונן את מלכות שמיים עלי אדמות. זה שונה הן מסתם אידיאולוגיה פוליטית, שהמצע הפוליטי שלנו אומר ככה, או שהאסלאם או היהדות הן לא מכתיבות דרך פעולה פוליטית מסוימת. שום דת מסורתית לא מדברת על אוטופיה, זה חשוב מאוד להבין. אוטופיה ש... כתוב, מה ההבדל? ההבדל הוא שהפסוק, וכתתו את... קניתותיהם לעיתים וקניתותיהם למזמרות, אז לא מדובר באוטופיה. מדוע? מכיוון שזו הבטחה אלוהית. יבוא יבוא, אנחנו לא יכולים להחיש את הגעתה, אבל פה מדובר במשהו אקטיבי. וכפי שההיסטוריה האירופאית מלמדת אותנו, כאשר האידיאולוגיה הפוליטית או הדת הפוליטית חילונית מגיעה לשלטון, היא בדרך כלל נתקלת ביהודים, כי מדוע? כי כל הדתות האלה, בין הן חילוניות, בין הן דתות, כמו שאומרים, הבנויות על פי דגם הגאולה הנוצרי, יש פה איזו קבוצה שהיא דחתה או דוחה את הבשורה הגואלת, והקבוצה הזאת היא יהודים, בדרך כלל. רגע, למה זה... ועכשיו מה שספציפית באיראן, יש קשר בין האחים המוסלמים לאידיאולוגיה האיראנית. משמאל רואים את חסן אל-בנא, מייסד האחים המוסלמים, סייד קוטוב ממשיך דרכו, שכתב שני הספרים, מעלם פטריק, ציוני הדרך, ומערכתונה מעל יהוד, המלחמה שלנו נגד היהודים. מנהיג איראן, עלי חמיני, תרגם את ספריו של סייד קוטוב משמאל, לערבית, סליחה, לפרסית, מחילה. באיראן גם האידיאולוגיה האסלאמית הזאת לא התחילה עם חומייני, התחילה עם מי שייסד את התנועה פדאיון האסלאם, נבא בספאווי, שהוא הבחור הצעיר הזה באמצע, שהוא נסע למצרים בסוף שנות ה-40, נפגש עם חסן אל-בנא והתרשם מאוד מהאחים המוסלמים. והוא ייסד באיראן אידיאולוגיה דומה, הם התנגשו בכל מיני אינטלקטואלים איראנים שחשבו שהם טענו משהו נגד האסלאם. לאחר מכן, עלי שריעתי, שהיה מבשר המהפכה האסלאמית, הוא לא היה ממש דוס, כמו שאומרים היום, אבל הוא כן השפיע על האסלאם, מכיוון שהוא הכניס לאסלאם את המונחים המרקסיסטיים המודרניים. הוא למד בסורבון,
הושפע מהמרקסיזם הצרפתי, וכמובן את רוחלה חומייני מייסד הרפובליקה האסלאמית. עכשיו, כאשר שואלים כל הזמן, נו, מה ההבדל בין השיעים לסונים, זה לא הבדל תיאולוגי, זה משהו לא כל כך עקרוני, אלא ההבדל העיקרי, הייתי, ההגדרה שלי זה שלשיעים מאוד חשוב צורת השלטון, שלטון חכם ההלכה, ולתפאריל, כלומר שהשלטון נמצא בידיים הנכונות. לעומת זאת, לסונים חשוב ביותר תטביק השריעה, יישום השריעה. פחות חשוב את צורת השלטון, אם זה מלוכה, רפובליקה, או העיקר שהשריעה יותר יושם. בפועל יש לזה משמעות, זה אומר שאם חיזבאללה שולט באיזשהו מקום, אם זה נוצרים, אז הם לא מפריעים לנוצרים להחזיק מכירת יין או דברים כאלה. באיראן ספציפית, יש כמובן חשיבות המיתוס. מיתוס הכוונה לא שטויות, אלא איזשהו אירוע מכונן שלאורו כל קבוצה אנושית מפרשת את ההווה ואת העתיד. עכשיו, המיתוס כזה באיראן, באסלאם, זה המיתוס המותו של האימאם חוסיין, שבמקור זה היה מיתוס של אבל ושל סבל ושל המתנה לישועה, כי השיעים היו קהילת מיעוט נרדפת. עלי שרייתי ביצע את האקטואליזציה ואת המודרניזציה של המיתוס הזה. הוא אמר הר ג'ו קרבלה והר רוז שעודת, כל יום זה שהדה, שהדה זה לא מה שהיום מקדמים לזה אלא משהו אחר, וכל מקום זה קרבלה, כלומר המיתוס הפך מפסיבי לאקטיבי, כלומר זה לא סבל בלתי נגמר אלא פעילות אקטיבית, מעטים מול רבים, לא להתייאש, אלא עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, ואפשר לפרש בכל מיני דרכים, העיקר שזה מאוד מודרני. המהפכה האסלאמית, איראן לא סתם מדגישה בכל עיתון איראני, בכל כלי תקשורת, אין רלא באסלאמי, המהפכה האסלאמית. המהפכה זה כבר נשמע שהוא מקסיסטי, לא מוסלמי מסורתי. עוד חלק נוסף של השיח זה מוסתקבירין, אסתקבר הג'אוני, ההתנסות העולמית, המתנסים, המדכים, מוסתקבירין, חלקאים עלי אדמות, טעות פה סליחה, מוסתזפין, המוחלשים, זה ממש כמו לפי אידיאולוגיות המערביות של היום, שזה הפרולטרים, עמי העולם השלישי, המוסלמים, אפשר להכניס כל מיני דברים, מאבק נגד האימפריאליזם ונגד הציונות העולמית, ציונות העולמית, סהיוניזם הג'הוני, מינוח איראני, אבל זה לא מינוח איראני מקורי, אלא מינוח סובייטי. כי האיראנים, כמו ברית המועצות בעבר, נמנעים מלציין את השם המפורש היהודים, אלא אומרים הציונות העולמית. מימין אתם רואים את הקריקטורות האלה, זה הקריקטורות הסובייטיות משנות ה-70 וה-60, שזה כתוב פה באמצע ציונות, כל פעם שמישהו אומר אנטי ציונות זה לא אנטישמיות, אז אתם רואים הקריקטורות, אז כל אחד ישפוט. אז עוד סיסמה, זה נשארי נערבי, ג'ומורי אסלאמי, לא מזרח, לא מערב, אבל רפובליקה אסלאמית, שזה גם עיקרון, הכוונה מזרח לא סין, אלא ברית המועצות בזמנו, אלא עכשיו זה מייצר בעייתיות, כי לאחר שאיראן חתמה על הסכם השכר עם סין והשתעבדה לסין, בעצם ברור לכולם, גם לאיראנים, שסין היא האחת והיחידה שתגיד איך ההסכם הזה אמור להיות מיושם או לא. ומהפכה, מי שאומר מהפכה קובע עימות. מהפכה, תמיד יש אנטי מהפכה, מדאם גיוטין, כשאם צריך להכין חביתה אז שוברים את הביצים, זה עולם המושגים מתחייב. זה שיר את נחתה מוזיקלית קצרה, רגע יש פה העובד ההיפרלינק. זה המנון מהפכני איראני, יש פה כתוביות באנגלית. این دنیا زادی از آوران خیزد بر یاد انسان ها کتای جان خیزد اعلام چون فان ها از هر کران خیزد
آتش به شان قهر ملت های در بندر حفل المدین توبه های آرزو مندر זה ההמנון, ההמנון, זה לא ההמנון של איראן, רק זה המנון שהיה של איראן ב-79. עכשיו, כמובן הלחן מרגש, זה אומן מוכשר שכתב את ההמנון הזה, אבל מה שמעניין פה, שימו לב, עשיתי פה את התרגום, וצבעתי באדום את המונחים שנשמעים סוג של מרקסיסטים, בירוק נשמע שנראה איסלאמי, קודם כל אללה אכבר חומייני או המנהיג, המנהיג זה גם מתרגמים, נכון שמתרגמים את זה לאנגלית כ-the guide, the supreme guide, אבל זה לא guide, זה פיורר בדרך כלל, או וושט ברוסית, כל מיני דברים. כל מה שרואים פה למשל כל החירות, שימו לב למילה הזאת, תחילת אלומת תופנה, תחילת הסערות, מה זה מזכיר למישהו? יפה, תופנלס, נתעכב על זה אחרי זה, זו אותה מילה, וכל, יש פה חבל מתין, שזה תקווה, שזה מונח אסלאמי מובהק, הפלת כיסא השעה, אושרם של העריצים, מרחב החירות, אנחנו שומרי החירות, בדרך האסלאם קראתנו ברית של דם, מנהיג גם, מנהיג מיר כמו חומייני, שוב רואים את השילוב של גם של, של הישן ושל החדש, של, של המודרני. והמילה הזאת, תופן, זה לא שערה, זה מבול, מבול תנכי. זה לא שערה, כאן התרגום שערת אל-אקסר פשוט לא מוצלח, הוא מפספס את כל הסיפור, גם חמאס משתמשים במונן, הם מציעו את המונח. תופן, מדובר בפסוק מהקוראן, פאסלנה עליהם התופן ולג'רד ולקומל וספדע ודם, וזה מדובר כאשר שלחנו את המבול עליהם ואת הערבה ואת הכינים ואת הצפרדע וכו' וכו', מדובר במכות מצרים, וגם הפסוק השני שגם פאחדהם התופן והם ואלימון, הנה פקד אותם המבול בעודם בני עוולה. עכשיו מדובר פה לא סתם בפסוק, אלא מדובר שוב בהפיכת דברים, בהפיכת הסיפור התנכי. כלומר, מדובר פה באנשי פרעה וגם בעוד שבטים עד ותמוד, היו שני שבטים כופרים, שאל העניש אותם ושגורל היהודים שדחו את בשורת מוחמד, יהיה כמו עד ותמוד, והנה פה הטוויט ב-31 באוקטובר, יעלמו הלק עד ותמוד, אהלק אל יהוד. מי שישמיד את עד ותמוד, ישמיד את היהודים. מדובר פה שוב, בניסיון להפוך את הסיפור היהודי, להשליך מיהודים של היום, ליהודים של היום של מחר, וכל האידיאולוגיה הזאת מתפתחת מ-79, וגם קורטים ברית עם כל התנועות ההתנגדות, הפלסטינאים, והיעלמות המשטר הציוני זה מטרת האידיאולוגיה האסלאמית, הם אומרים את זה בכל מקום, אם כתוב פה הניצחון של איראן לא ישלם ללא השמדתה של ישראל, וכל כמנהגו הולך. ודבר אחרון שצריך לזכור, שלמרות האידיאולוגיה הזאת שהיא קיימת, היא רצינית, היא מניעה את איראן, עדיין יש אילוצי המציאות. קודם כל צריך להתחשב באילוצים, פרגמטיות, אבל זה לא מתינות, זה אומר שאיראן לא אומרת שהיא מוותרת על משהו עכשיו, היא לא יכולה לבצע משהו, אולי בעתיד זה יהיה. חמיני למשל מעודד להשתתף בבחירות, מדוע? כי איראן, לאיראן חשוב מאוד לשמור על התדמית הזאת של רפובליקה ושל משטר שמיוצג על ידי, שמייצג העם, אבל יש עליית מחירים פה, אתם רואים מימין, זה מרכז הסטטיסטיקה של איראן, פרסם את עליית המחירים, הנתונים שם ממש קשים, וזה בעצם נשאלת השאלה בשביל מה המהפכה. ודבר אחרון, שייצוא המהפכה הוא חייב להיות ממשי. מה זה אומר? זה אומר שמצד אחד המנהיג מאוד זהיר,
מ-89. הוא לא מחרחר מלחמה, והוא נזהר שלא לבצע שום דבר שבטוח יגרור תגובה אמריקאית או ישראלית, אבל מצד שני, וזה העיקר, איראן לא יכולה לוותר לא על חיג'אב כפוי ולא על הפיגועים נגד ישראל. מדוע? מכיוון שאם נניח אופוי מאמצים את העמדה של פקיסטן או מלזיה, מקללים את ישראל כל שני וחמישי, מדוע זה בלתי אפשרי? מכיוון שאז זה יהפוך לליפ סרוויס, למס שפתיים, וזה אובדן אמינות ואובדן הרתעה בפני האויבים ובפני אזרחי איראן. תודה.